היי. אוי, לא סתם אומרים על אנשי יין שמשוגעים לחלוטין. יותר בערך מינוס 10 מעלות עכשיו. אני מזמן כבר לא מרגישה את האצבעות בידיים, קור מוות, ועם זאת הרגשתי את הצורך אז לצאת אל הכרם, לראות ולצלם מה קורה כאן. בציר אייסוויין עכשיו בעיצומו. אנחנו עכשיו בכרם של וידל, זה זן ענבים מקומי, שהוא מעולה לעשיית אייסוויין. ואחד מהדברים שטובים בו זה שיש לו קליפה מאוד עבה. אתה יכול להתמודד יופי עם הקור המטורף הזה, ולאבד נוזלים, ולעשות לקפוא ואז להפשיר ולקפוא ואז להפשיר, עד שבוצרים אותו וסוחטים רק בזמן שהוא קפוא, מינוס 8 מעלות, קור מוות. את התמצית המדהימה שנוצרת ממנו. אז באזור ניאגרה שלכם, רוני טלטוב, קופצת מקור.